עול קניות. אוקיי, אז העול קניות הזה היה מלפני שבועיים, כאילו קניתי את זה מלפני שבועיים, אבל שכחתי לצלם לכם, אז בואו נתחיל. אוקיי, דבר ראשון, קניתי כאן את הבננה או ירח הזה, אני לא יודעת. יש לי כבר כזה כמה אחד בצהוב, קניתי בכחול, זה נעים בטירוף. זה עלה לי 5 שקל ממלך השקל בקריית שמונה. דבר שני, קניתי כאן פיקאצ'ו כזה צבע צהוב, יש לי גם אחד יותר קטן, אז קניתי קצת יותר גדול, הוא גם עלה לי 5 שקל. קניתי קוביית קרח כזאתי, צבע סגול, נעים בטירוף. קניתי עוד אחת בוורוד כזה, וגם בוורוד מרובע, וכל אחד כאלה עלה לי 12. קניתי את הסנאי הזה, הוא עלה לי נראה לי 11 שקל. כל מה שיש כאן זה ממלך השקל קריית שמונה, אז כן. קניתי כאן כזה, זה כאילו טיפה מפוצץ, אני אסדר את זה רגע ואחזור לכם. אוקיי, סידרתי. זה כזה ארנב שיוצא מתוך גזר. כן. קניתי עוד אחד בירוק, אבל גם הוא מפוצץ. לא ראיתי בחנות שהוא מפוצץ, אז טעות לקחתי. קניתי גם את זה, וחברה שלי בטעות שהצצה לי אותו, זה דרקון כזה ורוד, ובחוץ זה כחול. אז כן. כי קניתי את הכדור אורביז הזה, הוא עלה לי 5 שקל. הוא גם טיפה מפוצץ, אבל כאילו אני איפה שהוא מפוצץ אני עושה ככה, אז אחר זה מסתדר. כן, זה בוורוד, נעים בטירוף. עכשיו נעבור לכל הסקושים. כי קניתי סקושי לב כזה, נדיר ונעים בטירוף. קניתי כזה שהוא עושה אורות, הנה הוא עושה אורות, כאן, נדיר. קניתי 3 סקושים כאלה, אחד בוורוד, אחד בסגול ואחד בצהוב. אני לא יודעת אם לקרוא לזה לבובו, אבל לא היה שם לבובו, אז לקחתי כזה. זה נראה לי לבובו, אבל כאילו לא כאילו המקורי, כאילו הרגיל. אז כן.